למרות שאף אחד לא הזמין אותנו להצטרף למרוץ למיליון. זה ברור שסלבס ברמה הבינלאומית שלנו חייבים להיות שם. אפילו אם זה אומר שנהיה בהמתנה עד שאחד הזוגות יצא מהתחרות. אז הזמנו כרטיסי טיסה, לבד. והתחלנו להתערבב עם הזוגות של העונה החדשה, ככה שיחשבו שאנחנו חלק מהם. היי, אוש. אתה יודע מי הם? ברור. מי הם? תגזמתם, דודוואני וקובץ'. היי, ממש מצער, אבל אני לא מבין. אנחנו הרבה יותר טובים. אתה עושה טעות. מה? אתה תתקשר אליהם רגשית, ואז יאללה מתקשר. אתה לא מבין את הטקטיקה שלי. מה? אני מנסה להתקשר אליהם, שהם יחשבו שאני חלק מהם, ואז אתה...